אנשים הגיעו היום לתיאטרון הבימה בתל אביב כדי לחלוק כבוד אחרון לאמיר פרישר גוטמן בטקס ההשכבה שנערך לכבודו ולנחם עד כמה שאפשר את בני משפחתו. תור ארוך של אנשים השתרך בכניסה. אין סוף פרחים לבנים הונחו על ארונו של אמיר, כשברקע התנגנו שירי פופ על פי בקשתו המיוחדת והאחרונה. דמויות בולטות מעולם הבידור שעבדו במהלך השנים לצד אמיר, וגם כאלו שלא, הגיעו כדי להתחבק ולהיפרד. ביניהם החברה הטובה מיכל עמדורסקי, שהייתה איתו ברגעים האחרונים, טל מוסרי, יובל שם טוב, קורין גדעון, קרן פלס, יורם זק, דני רופ, לי בירן, רוני דואני, וגם גילה אלמגור. ינב ביקש שעבור לי אימא לזכור מעגל כמו שהוא קורא לזה. אני הרי חיתמתי אותם וקשרתי אותם לברית עולם. אני לא סוגרת מעגל. כאן כולנו אוהביו ואהוביו של אמיר. גילה הייתה זו שפתחה את שורת ההספדים בטקס, אחריה עלו להספיד אלי עצפן, ששיחק במחזמר אלאדין שביים אמיר. ראש מסרב לתפוס את הספיד ההזוי והכל כך בהגניאז. גם חברותיו הטובות של אמיר, שבילו איתו בחוף הים בשעת האסון, עלו לבמה, וגם שני אחיו. עכשיו, הגיע הזמן לנוח. תודה לך. לא ברור ונשאר, ואולי נוכל, לא נעשו דבר.